היי חברים, מה שלומכם? כאן יוגב מרקנטי מסטודיו וואי ספורט פיטנס סטודיו. היום אני רוצה לדבר איתכם על משהו שיכול להיות מטריד הרבה מאיתנו, באיזה תדירות לעבוד כשאנחנו מרימים משקולות. כרגע אני מדבר על לחיצת חזה. תשארו איתי. אוקיי, אז ככה, אני מאמין שמרביתכם שמעתם על כל מיני סוגי תדירות שאנחנו צריכים לבצע כשאנחנו מרימים משקולות. סתם דוגמה, לבלום בחלק האקצנטרי, בחלק של הבלימה, בלימה איטית, להחזיק פאוז למטה, ואז לצאת בכוח מתפרץ כלפי מעלה. אז זהו, שהיום מדברים על זה, על הנושא הזה, שגם בחלק הקונצנטרי, זאת אומרת, בחלק שאנחנו דוחפים, כן יש פה איזה מקום למחשבה להתחיל לאט. ואני אסביר למה. כשאנחנו עובדים מהר, מה שקורה, המוח שלנו מקבל פקודה לבצע איזושהי פעולה, והוא יבצע אותה לא משנה מה. אז מה שקורה, כשאנחנו מבצעים תרגיל לחיצת חזה לדוגמה, ואנחנו עובדים אפילו לאט, ואנחנו יוצאים בסוף מהר, מה שקורה, הגוף ידחוף את המשקל עם איזה אמצעי שיהיה לו. זאת אומרת שהוא יכול להיות שהוא יערב יותר גם את הכתף וגם את היד האחורית, ואולי, לא ירגיש את ואולי הוא לא יערב במלוא הפוטנציאל את שריר החזה. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים, בזמן הפעולה הקונצנטרית, בזמן שאנחנו מבצעים את הדחיפה של המשקולת, לדחוף את המשקולת לאט, להתחיל לאט, להגיע לחצי גובה ונניח לדחוף. ברגע שתעשו את זה, סביר להניח שאתם תרגישו את שריר החזה יותר פרודקטיבי, תרגישו אותו יותר, שהוא יותר מגויס למטרה, המסל מיינד קונקשן שלכם משתפר, אתם פשוט תרגישו את העבודה הרבה יותר על שריר החזה. אני אדגים לכם. מה אנחנו לא עושים? פאוז ומהר. אוקיי? דברים כאלה בדרך כלל יכולים להתאים לאנשים שעוסקים בספורט מסוים, אבל לפיתוח גוף, וכשאנחנו רוצים לפתח את שריר החזה ולשפר את ה-Muscle Mind Connection, ולהרגיש את השריר בצורה טובה יותר ולהגדיל את הנושא של time under tension, אז מה שאנחנו עושים, גם ככה הסט נגמר מהר, אז מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו בולמים נניח במשך 3 שניות, קיבלנו את המתיחה שלנו, באנו להרגיש איזשהו פאוז ככה במתיחה, וכשאנחנו יוצאים, אנחנו מתחילים לאט ויוצאים מהר. או שאפשר בכלל לעבוד לאט, בולמים לאט, החלטנו שאנחנו רוצים פאוז, ויוצאים לאט. אוקיי? בחרנו 3 שניות, פאוז שנייה, ואחד, שתיים, שלוש. הטכניקה הזאת, חברים, תשפר לכם כל תרגיל שתעשו בכמה וכמה רמות, אוקיי? ישפר לכם את המסל מיינד קונקשן, כמו שאמרתי. ישפר לכם את ה-time under tension, מה שאומר שהמשך התרגיל יהיה יותר ארוך פר אותם חזרות שאתם מבצעים. אתם תתחילו לשלוט במשקל בצורה טובה יותר. אתם תלמדו להשתמש בשריר המטרה בצורה טובה יותר. וזה ישפר לכם את התוכנית אימון ואת התרגיל. ותתקרבו הרבה יותר למטרה שלכם, מה שזה מבחינתי זה ה-win-win situation. תנסו את זה, תראו איך זה עובד בשבילכם, ואם יש לכם איזה שהם שאלות לגבי הנושא, אני אשמח לענות בתגובות למטה, אתם יכולים לפנות אליי גם באופן אישי, מה שאתם רוצים, וזהו חברים, תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!